מה זה? איזה מבול? לא רואים כלום. גם לא שומעים כלום. איך אפשר לצלם ככה? בוא נעצור רגע, נעצור רגע. וואו. ברוך השם. חשבתי כבר שאני לא שורד את זה. את הסיפור על המבול שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם כולכם מכירים, נכון? אז תדעו לכם שהסיפור של המבול זה לא רק דבר שקרה פעם. גם היום יש לנו מבול. לא, לא, רגע, לא, לא מבול כזה, מבול מסוג אחר. וואו. המבול של היום זה מבול של כל ההטרדות והבלבולים והמשימות והמטלות שיש לנו בחיים. והיצר הרע שמנסה לבלבל אותנו כל הזמן כדי שנשכח את מה שחשוב באמת, את הקדוש ברוך הוא. וזה כבר מבול רציני. נו, עכשיו זה הזמן. מה קורה? וואו! נו, אז מה עושים? איך ניצלים מהמבול הזה? בוא אל התיבה. רגע, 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 חכי, חכי רגע, רגע, רגע! לאן את הולכת? תיבה זו לא רק תיבת נוח, תיבה פירושה גם מילה. על ידי הדיבורים הקדושים של התורה והמצוות, אנחנו יכולים להינצל מהמבול. מודה אני לפניך מלך חי וקיים. כשאנחנו אומרים את התיבות, את המילים של התורה הקדושה, זה מזכיר לנו שבתוך כל הבלבולים של העולם הזה, מסתתר הקדוש ברוך הוא. וכך ניצלים מהמבול. סליחה, ראית פה אולי זו תיבה? בוודאי. הנה. מעולה, אפשר להצטרף? בוודאי. יש מקום לכולם בתיבה.